שלום לכם צופים יקרים, כאן אלי גרון מבית הספר בוי כלה, בית ספר לזוגיות מוצלחת בהשראת היהדות. אנחנו ממשיכים בשיעורים שלנו בזוגיות מוצלחת בהשראת פרקי אבות. אנחנו נמצאים בפרק א' משנה ז', וכך כתוב שם: ניתאי הארבלי אומר, הרחק משכן רע ואל תתחבר לרשע ואל תתייאש מן הפורענות. קודם כל נבין מה אומרת המשנה. ניתאי הארבלי אומר, הרחק את עצמך משכן רע. הרחק את עצמך משכן רע, גם שלא תלמד ממעשיו, גם שלא תלכה עמו במפלתו, שכתוב אוי לרשע ואוי לשכנו. ואל תתחבר לרשע אפילו לתורה, שכל המדבק ברשעים אף על פי שאינו עושה כמעשיהם, נוטל שכר כיוצא בהם. ואל תתייאש מן הפורענות. אל תאמר, אני רואה שהרשע הזה, השעה משחקת לו, הוא מצליח, אני אתחבר איתו, למרות שהוא רשע. אני מתחבר להצלחה. אז לא, אל תתייאש מן הפורענות, שהפורענות יכולה לבוא. ולכן אתה תמשיך ללכת בדרך של הצדיקים, ולא תנטה ימין ושמאל, שסוף הפורענות לבוא. כי פתאום יבוא יום עדו, ויאבד הוא וכל המתחברים עמו. אז אל תתחבר לרשע. ואל תתייאש מן הפורענות, אם אתה עשיר, אל תפתח בעושרך, לפי שהפורענות עלולה לבוא. לכן תהיה כל שעה בפחד, וכן הוא אומר, אשרי האיש מפחד תמיד. פירוש נוסף, כן, אם בא עליך רעה, אל תתייאש, לפי שהישועה קרובה לבוא. וכן הוא אומר, הן לא קצרה יד השם אל להושיע. זאת אומרת, אדם נמצא בצרות, נמצא ברעה, סוף הטובה לבוא. אל תתייאש מן הפורענות, אלא בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא יעזור לך לצאת מזה. מה הדברים אומרים לנו לגבי זוגיות? אתה צריך לשמור על הבית שלך. הרחק משכן רע. אין כזה דבר הלכנו לקנות דירה, הלכנו לשכור דירה, ומה לעשות? אלו השכנים שיש לנו במקום הזה. תדאג לגור במקום של צדיקים. תדאג לגור במקום שהילדים שלך ישחקו עם ילדים צדיקים. שלאשתך יהיו חברות צדקניות. שלך יהיו חברים טובים. הרחק משכן רע. אמרנו שני סיבות. אחד, שלא תלמד ממעשיו, אז תגיד, טוב, אני עוד יכול להישמר, אבל הילד שלך יכול להישמר. האישה שנוהגת לדבר הרבה עם החברות, יכולה להישמר מכל הדיבורים של הלשון הרע והרכילות והדברים הרעים תפיסת עולם שהיא לא התפיסת עולם הנכונה. אפשר להישמר, אתה בטוח. המשנה אומרת, הרחק משכן רע. זו ההצעה של המשנה. ואל תתחבר לרשע, ואל תתחבר ליצר הרע. הדבר שיכול לפגוע בבית שלך, זה אם תלך אחרי היצר הרע. אל תתחבר לרשע. כלומר, אם אדם חטא באופן כזה או אחר, למרות שהאדם נפל לאן שנפל, אל תתחבר לרשע. איך? אל תתייאש מן הפורענות. אל תגיד, כבר נפלתי ואני כבר שמה, לא. ואל תתחבר לרשע. שגם אדם שהוא עשיר, שלא יפתח בעושרו. יכול להיות שהפורענות יכולה להגיע. תשמור. שיהיה לך קצת בצד באופן כזה, שיהיה לך קצת בצד באופן אחר. אדם צריך לדאוג בכל מצב לאנשי ביתו, גם במצבים הלא צפויים. לדוגמה, אדם אומר, טוב, מה אתה רוצה? אני שומר, יש לי הרבה כסף בבנק ותוכניות והכל בסדר, אני דואג למשפחה שלי. ואם הבנק יקרוס,
היו כאלה מקרים בעולם. תדאג לחלק. שיהיה לך קצת פה וקצת שם. ואל תתייאש מן הפורענות. אפילו בבית שיש בו מריבות ויש בו מחלוקות, ואתה אומר כבר אין לי כוח ועדיף לפרק את הבית חס ושלום, אבל לא להיות במצב הזה, תדע לך זו מחשבה של ייאוש. אל תתייאש מן הפורענות. אפילו זוגיות שהיא שבורה ורצוצה אפשר לתקן אותה. ברוב רובם של המקרים אפשר לתקן אם בני הזוג רוצים. אל תתייאש, כתוב מן הפורענות, אני אומר אל תתייאש מן הזוגיות. הרבה אנשים נמצאים במצב של גירושין רגשיים. חיים אחד ליד השני, אבל כבר התייאשו אחד מהשני. לא. אל תתייאש לא מן הפורענות, ולא מהמריבות, ולא מהזוגיות. זה בידיים שלך להפוך את הכל לטובה. איך? בוא תמשיך לשמוע איתנו. זוגיות מוצלחת. בהשראת פרקי אבות. אני מזמין אותך. בינתיים אני אומר כל טוב, שלום, שלום, ברכה והצלחה.